וידבר אלוהים אל משה, ויאמר אליו, אני אדוני. ואירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב ואל שדי, שמי אדוני, לא נודעתי להם. מה היה פה, מה קרה בכל העניין הזה? מדרש תנחומה אומר, דבר אלוהים אל משה, דיבר בשם אלוקים, שזה דין, כמו שהגמרא בשבת אומרת, באלוהים אהלל דבר, באדוני אהלל דבר. אמר דוד, בין שהוא מתנהג איתי במידת הדין, אני מהלל. בין שהוא מתנהג איתי במידת הרחמים, אני מהלל. אז אלוקים זה דין, הוויה זה רחמים. דבר אלוהים אל משה ויאמר אליו, אני, מי זה הקדוש ברוך הוא, אין בו שינוי. חס ושלום לומר שמשתנה בגלל השמות השונים שיש לו. כמו שהזוהר אומר, הוא הווה, הוא הווה, הוא יהה. הוא היה קודם שברא העולם, הוא יהיה אחרי שהעולם יבלה. זאת אומרת, הוא נצחי ושמו נצחי. ולא שנה ולא משתנה לעלמין. לעולם לא ישתנה. אז מה זה שאנחנו אומרים לפעמים שיש לו, יש מידת הדין או מידת הרחמים? זה המידות שבאות לפניו, חס ושלום, שעושים התחתונים עוונות, אז גורמים כתרוג למעלה בשמיים. והמקטרג עומד, ואז אנחנו מבקשים ממנו, חתום פה שטן, ואל אסתין עלינו. זעום בו וידום, ויעמוד מליץ טוב לצדקנו. עמוד מכיסא דין ושב על כיסא רחמים. אז זה העניין שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא. אבל הוא לא שייך בו שום דבר ששייך אצל אדם. כעס או ישיבה או עמידה או כל העניינים האלה זה רק לשכך את האוזן ולסבר את האוזן שאדם יבין מעט מההנהגות השמיימיות של הקדוש ברוך הוא. לכן אמר לו, אני רוצה להודיע לך, דבר אלוהים אל משה, אפילו שראית אותי פעמים שיש מידת כעס לפניי, או לפעמים יש מידת הרחמים, אבל אני עצמי לא השתניתי, אני לא משתנה. המדרש תנחומה כותב שם, שמה הסיבה שכל זה היה? כי לפני זה, זה קשור עם מה שכתוב בפרשה הקודמת. מיד שחזר משה אצל הקדוש ברוך הוא והתחיל לצעוק. ויאמר, מראה שמשה לאדוני ויאמר, אדוני, למה הרעות על העם הזה? למה זה שלחתני? מאז באתי לדבר, פרעה, לדבר בשמך, הרע על העם הזה. והצל לא הצלת. אז התחיל, אז מיד הקדוש ברוך הוא ענה לו. מה ענה לו? אני השם. האמת היא שאלו המפרשים, הרי גם ראינו בפרשת כי תישא, קוראים אותה בתעניות, בעזרת השם בקרוב יתהפכו עלינו לימי ששון ושמחה. אז שם אנחנו אומרים, ויחל משה את בני אדוני אלוהיו, ויאמר למה אדוני יחרה אפיך בעמך, אשר הוצאת מארץ מצרים ביד גדול, בכוח גדול, ביד חזקה. הנה אומר לו, למה יחרה אפיך? למה פה כעס עליו שאמר למה? אלא שמה זה היה לפני שעשה בהם דין. ראה משה שהקדוש ברוך הוא אומר לו, הרף ממני ואשמידם ואמחה את שמם חס ושלום. מיד עמד משה בכל כוחו. ויחל הגמרא אומרת כמה פירושים, כולם אמת. עד שהחזתו אכילו, אכילו אש על עצמות, אש שתה דגרמה. ראשי אומר, פודגורדים, זה מחלה שלא עלינו, לא תדעו, דלקת פרקים קיבל. ויחל עד שאמר לו, חולין הוא לך. אחר כך אמר לו, יחיו האבות הם חיים או מתים? אמר לו, משה, מה, כופר נהיית חס ושלום? אחי המתים לא חיים? אמר לו, אם המתים לא חיים, יפה אתה עושה, תערוק את הילדים שלהם. אבל אם אבות אברהם, יצחק, יעקב יקומו, וישאלו אותך, איפה הילדים שלנו, מה תענה להם? מיד, וינחם אדוני על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו. אבל כאן הוא בא אחרי מעשה, והוא אומר, למה הרעות על העם הזה, מה היה מקודם? תדבר על אחר כך. לכן אמר לו, אתה תראה ולא
אבל תנחומה לקח את זה לכיוון אחר קצת. תנחומה כותב שבפרשת שמות כתוב, ויצא משה וירא בסבלותם. מה זה וירא בסבלותם? ודאי ראה אותם שהם מעונים, אבל לא יכל לסבול. הוא ראה שעם ישראל כל כך סובלים ומענים אותם, פרעו והשוטרים שלו והחיילים שלו, מבזים את עם ישראל, אז הוא לא יכל לראות דבר כזה. וירא בסבלותם, והתחיל לצעוק. מיד הקדוש ברוך הוא אמר לו, אם אתה כזה רגיש ואתה כל דבר נבהל, אתה לא ראוי, אתה לא יכול להיות המנהיג שלהם, כי כשאני אחרי אפי בהם ואעניש אותם, אתה לא תוכל לסבול. אני צריך אחד שהוא יהיה לו סבלנות לסבול את הדבר הזה. אז אמר לו, למה? כי משה היה הולך אומר להם, כך אומר מדרש תנחומה, מי ייתן מותי במקומכם? אני אומר, מוכן למות במקומכם, מוכן לסבול במקומכם, מי נתן עול על צווארכם? תראו איזו אהבה שהיה לו לכל אחד ואחד מאיתנו. לכן הזוהר הקדוש כותב, אם היה משה רבנו כעת נמצא פה ורואה את מה שאנחנו סובלים מממשלת הזדון הזאת ומכל הגויים הערב רב והרשעים שיש לנו בתוכנו, לא היה שותק רגע אחד. לכן העלם כברו של משה. אז עכשיו מובן, כי משה רבנו זה היה אישיות מיוחדת ומינה כמוה לא היה בעולם. עד כדי כך אנחנו רואים שכשנחרב בית המקדש, אז ירמיה יושב מקונן, שולח אותו הקדוש ברוך הוא, לך לקבר משה, תקרא לו, שיבכה איתי. אמר לו, אני לא יודע איפה הוא קבור. אמר לו, לך להר העברים ותצעק, משה, משה, בן עמרם, בן עמרם. הלך, צעק. אמר לו, מה? אז קם משה מקברו, אמר לו, מה קרה לך? מה אתה צועק? אמר לו, אני ירמיה בן חלקיה. אמר לו, מה יש? הקדוש ברוך הוא קורא לך. מה קרה? לא ידע, פחד להגיד לו. למה? שאם היה אומר לו, כך וכך קרה, היה צועק, בימיך, כך קרה לעם ישראל. אז מיד בא משה רבנו אצל הקדוש ברוך הוא ועמד והתחיל להתחנן. ומה אמר? הלך קרא לירמיה. אמר לו, בוא תראה לי, מי שם ידו עליהם? מי מעיז להתעסק עם עם ישראל? תראו לכם איזה קנאי היה משה רבנו ואוהב את ישראל, לא היה כמוהו. מי אומר, מחל אינם מספרך שכתבת עד כדי כך. ואז זה מנהיג אמיתי שהיה לעם ישראל, ויש לנו אותו. צדיקים במיטתם כרועים חיים, אשרה ואשרה חלקו, אשרה יולדתו. אז לכן, ועוד, אומר מדרש תנחומה, תראה מה אמר בסוף, בשעה שבא להיפטר מהעולם. אז והתחנן אל השם, אמר לו הקדוש ברוך הוא, שתי שבועות נשבעתי. או שחס ושלום הוא ימות, או שיאבד את ישראל. תבחר אחד משתיהם. ענה ואמר, ימות משה ואלף כמותו, ולא ימות אחד מישראל. תראו איזה מסירות נפש, איזה אהבה. זה לא סתם מילים, קלישאות, כמו שאנשים לפעמים מדברים. משה רבנו, משה אמת ותורתו אמת. אז ככה אמר, אני מוכן למות חס ושלום בשביל שלא ישראל, ואז הסכים. הסכים עם הגזרה שלא ייכנס לארץ. ולמה לא הכניס אותו לארץ? אמר לו, אתה תראה, בגלל שאתה כל כך רגיש, אתה לא תוכל לעמוד במלחמות שיש שם עם כל הגויים, ואם יקרה משהו לאיזה יהודי, אתה תעשה רעש, לכן אתה לא תכניס אותם, יהושע יכניס אותם. זה היה הסיבה עד כאן, זה מדברי מדרש תנחומה. יש בנו של רבי חיים פלאצ'י, עליו השלום, בנו הגדול, רבי אברהם פלאצ'י, היה גאון גדול. בעל ספר אברהם אנוכי. יש לו כמה פירושים על התורה. אחד מהם, אברהם אנוכי. שם כתב על הפרשה שלנו, מה זה ויאמר אלוקים, וידבר אלוקים אל משה. מה היה פה? וידבר אלוקים, אחר כך ויאמר אליו. זה אומר, אם תסתכל בתחילת התורה, בבראשית, הכל אומר ויאמר אלוקים, ויאמר אלוהים יהיה אור ויהיה אור, ויאמר אלוהים תדשי הארץ, ויאמר אלוהים יהיה רקיע,
ויאמר אלוהים, יקבו המים וכולי, הכל ויאמר, 10 מאמרות, והכל בשם אלוקים, אבל כתוב אמירה. אמירה זה דבר רך, אבל דיבור קשה. איפה ראינו? במתן תורה. כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. כה תאמר זה אמירה רכה, בית יעקב זה אלו הנשים. ותגד לבני ישראל זה האנשים, תגיד להם דברים קשים כגידים. אז אם כן ראה עליו השלום משה רבנו, שכאן הקדוש ברוך הוא וידבר אלוקים. מה זה וידבר אלוקים? למה אמר וידבר? אומר זה מה שכתוב בתהילים. אחד דיבר אלוהים, שתיים זו שמעתי. אחד דיבר אלוהים, זאת אומרת פה בפרשה הזאת, הקדוש ברוך הוא אמר לו מאמר אחד, מה הוא אומר לו? אומר לו, וירא אל אברהם וליצחק ולעקב ואל שדי, שמי השם לא נודעתי להם. אז הוא אומר לו, אחד דיבר אלוהים, וידבר אלוקים, פעם אחת יש, אבל שתיים זו שמעתי, אני ראיתי בתורה, כתוב גם ויאמר אלוקים, לא וידבר אלוקים, אלא יש פה סיבה, בגלל מה שהיה, לכן עשה מה שעשה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר כל בני הדור. כן, הגמרא בקידושין אומרת שמשה רבנו, משמע מהגמרא שם, משה רבנו ביקש לדעת שם המפורש. שם המפורש זה הוויה, אבל לא החוכמה שיודע הוויה. כולם יודעים, יוד קה וו קה, ואסור להגיד את האותיות, הוגע השם באותיותיו, היה מתחת לשלום. אבל יש בו ניקוד וגם מילוי אחר. זה הכהן הגדול בבית המקדש, היה מזכיר ביום הכיפורים 10 פעמים שם הוויה. איך 10? היה לו 3 וידויים. 3 וידויים. הראשון על הפר, היה מתוודע עוונותיו ועוון ביתו, באנשי ביתו. היה אומר, אנא השם. חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך, אני וביתי. אנא בשם. כל פעם שאומר אנא השם, אנחנו אומרים השם, השינם, הוא היה אומר הוויה, וכל פעם בניקוד אחר, מכוון בו. אנא השם, הקפרנה, לחטאים, לעוונות. אנא בשם. אז אנא השם הראשון, חטאתי, עוויתי, פשעתי לפניך. אחר כך, אנא בשם, כפרנה לחטאים, לעוונות אל הפשעים. כך כתוב בתורת משה עבדיך, כי ביום הזה יכפר עליכם, תאר אתכם לכל חטאותיכם, לפני השם. אז זה אומר עוד פעם, שם המפורש, 3 פעמים בוידוי אחד. והוא, אף הוא היה עומד כנגד המברכים ואומר להם, תתארו. והכהנים והעם היו נופלים על פניהם ואומרים, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה וידוי ראשון. וידוי שני על אחיו הכהנים. למה אולי במשך השנה מישהו טעם באיזה קורבן או מחשב מחשבה אחרת, מחשבת פיגול, אז קלקל את הקורבן, אז היה מתוודה כפרנה לחטאים, לעוונות אל הפשעים שחטאו ועברו פשעו לפניך בית אהרון עם קדושך. אז זה גם 3, עוד פעם 3 שמות הוויה, זה 6. הפעם השלישית זה היה לוקח את הסעיר ומתוודא עליו עוונותיו, עוונות אחיו הכהנים ועוונות כל בית ישראל. אנא השם, חטאו, עבו ופשעו לפניך עמך בית ישראל. אנא בשם, כפרנה לחטאים, לעוונות אל הפשעים, שחטו ושעבו ושפשעו לפניך, עמך בית ישראל. ככתוב, כי ביום הזה יכפר לפני השם, תתארו. זה 9. 3 פעמים של 3, 9. איפה העשירי? העשירי אחר כך היה לוקח את הסעיר, שהיה עולה עליו הגורל לעזאזל, שם את שתי ידיו עליו ואומר, להשם חטאת. אז לא, איפה שכתוב השם, כך קודם הרן הבית יוסף, לא כתוב א' ד' נוניות, אלא השם. זה שם המפורש. והחזן אומר השם, לא אומר שם השם.
כי הכהן היה אומר שם מפורש. שם מפורש היה רק, היה אומר אותו בפני כל עם ישראל באותו יום. יוצאים משם, היו שוכחים את השם. הגמרא בקידושין מביאה שרבי טרפון היה כהן. ידוע, הוא היה כהן. עכשיו, הוא גם אמו הייתה כהנת. וסבא שלו, מצד האמא, היה משרת בבית המקדש. הוא היה בבית שני. אז אמר רבי טרפון, פעם אחת עמדתי מאחורי הכהנים, מאחורי אבי אמי, אחרי הסבא שלי. כי הסבא הגדול כנראה כבר נפטר, אבל סבא מצד האמא עדיין היה בחיים. ושמעתי אותו אומר שם המפורש בהבלעה. זאת אומרת, כשהם היו אומרים, יברך אדוני וישמרך, אז הם אומרים, א' ד' נ' י', אבל הזקנים שבכהנים לא היו מוסרים רק אחד לאיזה אחד שהוא נאמן, שלא יעביר את זה הלאה, את הסוד של שם המפורש. אז ככה היו, אז הוא שמע את זה רבי טרפון פעם אחת. מפי הסבא שלו. אז, וככה היה בשלושת הפסוקים, יברכה השם וישמעך, יאיר השם פניו, וישא השם. זה שלוש הזכרות של שם המפורש, היה אומר אותו הכהן, הכהנים היו אומרים אותו בית המקדש. עכשיו, בגמרא מובא בירושלמי, שהיה אחד, רבי פנחס, היה זקן וכהן. הוא האחרון שנשאר בגליל אחרי שנחרב בית המקדש, כבר נחרב, הרומאים ימח שמם ובית זכרם, חרבו לנו בית המקדש, אז הוא חיפש, אמר, תביאו לי כהן, חסיד וצדיק, אני אמסור לו את שם המפורש, כי הם היו מעבירים את זה מאחד לשני. בא, בדק אותו, אמר לו, תגיד לי, מימיך קיבלת איזה מתנה ממישהו? אמר לו, לא. אמר לו, שום מתנה, אתה כהן. כהן מקבל 24 מתנות כהונה, זה רוע לחיה עם קיבה. ויש 5 שקלים של זה, היום כהנים מבקשים, אמר לי, אחד מה יעשה, אין לו כסף. הכהן מבקש ממנו 1,000 שקל. גנב. הרי לפי ההלכה, אפילו שהוא נותן לו את המטבעות והן עולות יותר, יגיד לו, זה המחיר שלו, כך וכך, אני אולי לקחתי קצת, יגיד לו, עבור דמי טרחה, שכר טרחה, היום זה פחות מ-300 שקל הכסף, 300 בערך, אז הוא לוקח ממנו 1,000, גצת, תחפש כהן אחר, רשמיים, לא חסרים, יש כאלה, עושים מזה מסחר, עושים מזה עסקים, קיצור, מה נעשה בעוונות הרבים, היום הכל נהיה, אסור להגיד הכל, אבל עבדנו כבר, די, לא נשאר, אבן על אבן לא נשאר. אז הוא שאל אותו, אתה לא מקבל פטר חמור, אני יודע מה? אמר לו, אמר, פעם אחת קיבלתי. פעם אחת קיבלת, אני לא מתעסק איתך. אמר לו, טוב, תנסה אותי. ניסה אותו 7 פעמים, הרגיז אותו, כל מיני, עשה לו כל מיני כעס. 7 פעמים לא כעס, פעם השמינית כעס. אמר לו, גמרנו, אתה לא מקבל את את המסורת של שם המפורש. למה? אתה תכעס פעם על מישהו, תרגז עליו, ואז תעמוד ותאמר, אני אגיד שם המפורש ותהרוג אותו, כי הוא יכול להרוג אנשים, להחיות מתים בשם המפורש. זה סכנה. וככה נעלם מאיתנו שם המפורש. לעתיד לבוא, יבוא משיח צדקנו, והכל יחזור אל מקומו בשלום. אז יונתן בן עוזר כותב, שהשם המפורש חקק לו הקדוש ברוך הוא למשה רבנו על המטה שלו. אז הוא אומר לו, ושמי השם לא נודעתי להם את שם הוויה שהוא שם המפורש, איך הוא, איזה ניקוד, איזה מילוי, לא נודעתי להם. אמר לו, בסדר, אמר וירא אל אברהם, ושמי השם לא נודעתי להם, וגם הקימותי את בריתי איתם, נתת להם את ארץ כנעם. עכשיו יש שאלה, מי שפותח את הפרשה, הרי ידוע, יש מצווה לקרוא פירוש רש"י, רבותיי, זה כדאי להתעסק בזה. בפרט שמרן כתב, אנחנו הרי קוראים 2 מקרא ואחד תרגום, אז יש מצווה
לקרוא שניים ואחד מקרא ואחד תרגום. מרן כתב בשולחן ערוך, וכדאי וטוב, יש נהגו לומר פרשה עם פירוש ראשי. וטוב שאדם ינהג בזה. זאת אומרת, זה מנהג יפה. אז האמת, עכשיו ללא תחורף, אדם יושב, במקום לספר סיפורים, מה היה השבוע, מה לא היה, מה יהיה שבוע הבא, מה קורה עם הממשלה, מה קורה, תעזוב אותם כסחם. תלמד זה, תקרא פירוש ראשי, אפילו כמה שורות של ראשי. זה מצווה גדולה. אז ראשי, שאתה פותח את ראשי על הפרשה, ויאמר אליו, ודבר אליהם אל משה, דבר איתו, מה אמר לו? ואירה, אחרי זה, זה הפסוק הראשון. הפסוק השני, ואירה, באל שדאי, ואירה, כותב ראשי אל האבות. מה רצה ראשי לומר? כל מי שקורא את הפסוק יודע שזה אבות. ואירה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, זה אבות. כל המפרשים, יש עשרות רבות שמפרשים, הקשו את הקושיה הזאת, ומנסים כל אחד את הרץ. יש על ראשי גם הרבה מפרשים שנכתבו. מורבי עליו השלום היה כל שבת תופס אותי מהצהריים, הייתי עוד ילד, מהצהריים עד שגומרים את כל הפרשה הראשי. עכשיו, לא סתם לקרוא, אלא לך תקנה לי בשוק, יש ספר יצא, עומר אמר נקה. זה ספר של רבי עובדיה מברטנורה על פירוש ראשי. אחר כך יש הלבוש על ראשי. יש הראם על ראשי. הטורי זהב כתב על ראשי. וכן הלאה, יש איזה 10-20, מה שידוע לנו היום. ויש עוד הרבה בגנוזים שנכתבו ספרים. אז כולם שואלים, מה חידש ראשי והערה אל האבות? ידוע, אז חכמי המוסר אומרים, שבזכות שהם אבות, מה פירוש? יש להם בנים עובדי השם. הנה אנחנו עם ישראל, נשארנו שארית הפלטה מכל מה שהרגו בנו, בית ראשון, בית שני, בשואה, בכל המלחמות, בכל זה, ואנחנו נאמנים לקדוש ברוך הוא עד היום. עם ישראל אומרים שמה ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. אז הנה, ואירע אל האבות. אבל חתם סופר, כתב פירוש אחר. ואירה אל האבות, מה רצה ראשי לומר ואירה אל האבות? הרי זה מובן מאליו שוואירה אל האבות. אז הוא אומר, אלא הכוונה בא ראשי ללמד אותנו על כל אחד ואחד מאיתנו שנלמד שאם אני יש לי איזו בעיה ואני מבקש מהקדוש ברוך הוא שיציל אותי, שיעזור לי, תדבר אליו כמו בן שמבקש מאבא, כי הוא אבא שלנו. אנחנו צריכים לדעת שיש לנו אבא למעלה והוא מרחם עלינו והוא רואה הכל. אז אם אני צריך איזה משהו, פרנסה, בריאות, חינוך ילדים, שלום בית, כל דבר ודבר שיש לאדם, בעיות בעבודה ואני יודע מה לא, היום אנשים מוקפים מצרות, תפנה לקדוש ברוך הוא ותבקש ממנו כמו בן שמתחנן לאבא. ועוד פעם, גם מחר, גם אחותי, מדי פעם בפעם תדבר אליו כמו בן המתחתה אצל אביו. כמו שאמר חוני המאגד, לא עמד וביקש רחמים, אז ככה הוא אומר, החתם סופר, תבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. נכון, אתה צריך ללכת, צריך אדם חוץ מכן ללכת לרופא. לפעמים צריך ללכת לעורך דין, לפעמים צריך ללכת, לא יודע, לאיזה מישהו. אבל לפני שאתה הולך, תתפלל לאבא שבשמיים, תבקש ממנו. ואירה, לכן אמר ראשי, אל האבות. הוא האבא של האבות. האבות, למה זכו מה שזכו? כי דיברו אליו כמו בנים, אל האבות. והוא האבא שלנו. רבנו בחי אומר, שתפתח, פירש, שתפתח בו בקדוש ברוך הוא, שהוא יעזור לך. והוא יחזיק בידך, כי מי שהציל אותך עד היום, ומי ששמר אותך מכל מיני פגעים, זה הוא. ולכן אנחנו נבקש מהשם יתברך, ואירה אל האבות, נבקש ממנו שירחם עלינו. רבנו חיים לבן עטר, זכותו תגן עלינו, ועל כל ישראל שיתפלל עלינו, שיציל אותנו מדי ערב רב.
מידי הרשעים שמנגחים את התורה יום, יום, שעה, שעה, רגע, רגע. אין לנו כוח כבר לסבול. לא היה צרה כזאת, לא היה מעולם. מעולם לא היה. כל פעם היה איזו גזרה מסוימת. היום זה חבילות, חבילות של גזרות על, על התורה. זה מלחמת גוג ומגוג, על השם ועל משיחו. זאת אומרת, רבנו חיים בן עטר, וירא אל אברהם, ואמר עוד פעם, ואל יצחק, ואל יעקב. למה התורה מעריכה? תגיד, וירא אל אברהם, יצחק ויעקב. למה צריך להגיד על כל אחד אל? שבת פה להפריע לי? אז אומר רבנו חיים בן עטר, למה אמר לכל אחד בפני עצמו לומר לך כמה מעלת האבות היא גדולה, שאפילו אם אחד מהם היה מבקש, אחד מהם היה מספיק. אברהם בפני עצמו יש לו מעלה גדולה בפני השם יתברך, זרע אברהם הוא אבי. יצחק יש לו מעלה שלו, יעקב יש לו מעלה שלו, כל שכן וכל שכן שיש לנו לא אב, אב אחד, אלא גם אברהם, גם יצחק וגם יעקב. לכן התורה מדגישה אל אברהם, אל יצחק ואל אב. מעריך בזה רבי חיים בן עטר. שם הרי ידוע ששלושת האבות, הרי הגמרא אומרת, אסור לנו לעמוד להתפלל בלי קודם להתחבר עם האבות. לקחת אברהם, יצחק, יעקב. זה האדם צריך לחשוב על זה, בשעה שעומד להתפלל. להתקשר עם שלושת האבות. למה? אברהם זה קו ימין, יצחק קו שמאל, ויעקב קו האמצעי. ואז שלושת המידות, שלושת ההנהגות, הנהגת החסד, הנהגת הדין, ויעקב זה הנהגת הרחמים, מתחברים שניהם יחד ומחבר את שניהם, ואז התפילה יכולה לעלות. יש סיכוי שהתפילה תעלה, היא תעלה, אבל יש סיכוי שתתקבל גם. אם אדם יתפלל אותה כמו שצריך, הגאון חידה כותב, יתפלל מהלב וגם ישתדל להוריד דמעות בעמידה. הוא אומר, אשרי אדם, כך הוא כותב, תראה, במורה באצבע, אשרי אדם שזוכה בכל תפילת עמידה להוריד דמעות לפני אבינו שבשמיים. והרב, תראה מה שכתב רבי יונתן אייפשיץ, אומר בפרט, הנה עכשיו אנחנו רואים את זה, שתרגיע לברכה, תשכון בתוך ירושלים, איך כאשר דיברת? הוא אומר, תוריד דמעות ותחשוב, אם אין לנו ירושלים, למה לנו חיים? אם ירושלים, עיר הקודש, העיר שהייתה מסוס תבל, נמצאת כעת, כמה כנסיות יש בתוכה, הנה הם הגויים פה מרקדים בהיכלו, הנה הר הבית לא בידינו, הנה הכל ירושלים, העיר הדבויה והשפלה מבלי בניה היא יושבת. הרי היה לנו אז עובדי עבודה זרה, מתי זה היה? בששת הימים. קם חכם אחד ואמר, עליו השלום כבר. אמר, לא צריך להגיד לכם, אל תגידו זה, אלא אנחנו, הנה אנחנו ירושלים. מה ירושלים בידינו? איזה בידינו? אדרבה, פעם זה היה תחת שלטון ירדני. אז היה עוד צד לומר, נו, אני לא יכול להיכנס להר הבית. אבל היום זה בממשלת ישראל, ואנחנו נמצאים, והם נתנו הכל, הנה אתה רואה, יהודים לקחו, והם לא יכולים לעשות מאומה, הידיים שלהם אסורות, קשורות. אם יגרו באיזה אבן אחת, תאר לך, יש שם, בכותל המערבי, איפה שהחלק של הנשים, הן צריכות לברך כל יום הגומל. יש שם מה שנקרא גשר המוגרבים. הגשר הזה כל רגע יכול ליפול. והוא עם מחשמו, מלך ירדן, לא נותן להם רשות לגוע בגשר. והם מתחננים אליו נו, אז זה נקרא שלטון ישראל, יום ירושלים. איזה יום, איזה ירושלים, הבן עליהום, זה יום ירושלים. על מה הם מדברים בכלל? אתה מבין איפה אנחנו, באיזה גלות אנחנו נמצאים? וזה עוד מצד אחד, הצני, ערב רב, באו הרפורמים, באות הנשים, ומביאות ספר תורה. איפה הגענו? לעג וכלס סביבותינו.
אדם צריך להתעורר, שמתפלל, תשכון בתוך ירושלים עירך, להבין איך ירושלים חרבה, איך היא דבויה, איך היא בגלות, ועם ישראל בגלות. אז זה אומר, על זה צריך לבכות, על זה צריך להתחנן. אומר, ולא שמעו אל משה מקוצר רוח ומעבודה קשה. מה זה קוצר רוח? מה קוצר רוח שהיה? יש כמה פירושים. קודם כל, מי זה היה מקוצר רוח? האם זה קוצר רוח של ישראל או קוצר רוח של משה רבנו? יש גם וגם. פירושים גם וגם. קוצר רוח של ישראל, כיוון שהם, כל אלה שהשתעבדו, לא היו לומדים תורה. מסכנים. מה? לא היה להם אפשרות ללמוד תורה. כל היום, מהבוקר. בא המצרי, אומר לו, תיקח את הילדים שלי לטייל, ותלך איתם לגן החיות, תלך איתם לבנייני האומה, תלך איתם לכל מיני מקומות, כל מיני זה, וכן על זה הדרך. אז זה קוצר רוח. אז לא היה להם אפשרות ללמוד תורה בכלל. אז לכן, אומר, זה היה קוצר רוח שלהם, של עם ישראל. כך כותב הזוהר הקדוש. אומר, שאתה יש מחזיקים בתורה הקדושה, אבל כאן לא. אומר, עוד קוצר רוח, ומה קוצר רוח? שלא גילה, אומר הזוהר, עליו השלום, רבי שמעון בר יוחאי, למה הקדוש ברוך הוא לא גילה את זמן הגאולה? הרי זה הדבר הכי נעלם, נכון? כמרה אומרת, שבעה דברים נעלמים בני אדם, אחד מהם, מלכות הרשעה, מתי יהיה הסוף שלה. ועוד אחד, מתי גאולה, מתי תבוא. למה? אז הזוהר שואל, למה? אז הוא אומר שצריך שימלא במילואו עד היום האחרון. לדוגמה הוא אומר, אדם שנמצא בכלא נתנו לו מאסר עולם. אחר כך קצבו לו את זה 25 שנה. כל הרי ליצנות, כל המדינות זה ליצנות. אז עכשיו, שהוא יודע שהוא עומד להשתחרר, אז פסח, הוא אומר, זה פסח האחרון שלו בכלא. מתחיל לחגוג. אחר כך, מתקצר הזמן, מגיע רק חודש אחרון, אומר, עוד חודש אני יוצא, אז החודש האחרון בכלל זה לא כלא, כי כל יום הוא יושב עם כל הבריונים שיש שם בפושעים, וחוגגים, ושרים לו, ואומר להם בקרוב אצלם, אוי ואבוי, יבואו כולם בכלא. וכן על זה הדרך, אומר היום האחרון, בכלל זה לא נקרא כלא, כי כבר מעבירים אותו למקום אחר, כבר הוא צריך להתארגן, להסתגל, גם מוצאים אותו לחופשות, כי הוא צריך איך אומרים? כן, קיצור. אומר, אז אם כן, זה לא נקרא כלא, זה לא נקרא. הגלות, נגזר עלינו כמה ימים להיות בגלות, וכמה שעות וכמה רגעים. אז הקדוש ברוך הוא לא גילה לאף אחד, ולא גילה לנו את הזמן של הגאולה. נעמה, אם אנחנו נדע זמן הגאולה ביום זה, בשעה זו, מיד, אז אנחנו כבר כמה ימים לפני כן חוגגים, ומכילים את החליפות ואת הערק, ואני יודע מה, וכו' וכו' וכו'. אז זה הסיבה. אז זה קוצר רוח. כאן היה קוצר רוח, כי לא גילה להם את הזמן. אז לא יודעים מה לעשות. רבי אברהם סבא, זה בספר צרור המור. הוא היה אביו של נכדתו נישאה למרן רבי יוסף קארו. כותב, מקוצר רוח, מי זה הקוצר רוח? אומר, זה קוצר רוח שהיה בזמנו אצל משה. לא היה שמשה אחרי, לא, אז הוא מפרש, קודם כל, סליחה, מפרש פירוש ראשון, קוצר רוח של ישראל. אמרו, מה זה, משה רבנו, מאיפה הוא יודע מה אנחנו סובלים? הוא בא לדבר איתנו על גאולה. הוא היה 40 שנה בארמון של פרעה, ישב שם וקיבל מלכים ושרים וסגנים וקצינים, וראה כל מיני מצעדים וכל מיני תענוגים. ושם היה לו כל מה שהוא צריך,
עכשיו הוא בא אלינו, אנחנו עובדים פה בלבנים ורוגעים בהם את הילדים ועושים להם כל מיני צרות, אז מה אנחנו, הוא יכול לדבר איתנו, אם היה אחד מתוכנו, מבינינו, זה משהו אחר. כך כותב רבי אברהם סבא. והוא בעצמו, רבי אברהם סבא, מביא את הרלב"ג שהיה הרבה לפניו. הרלב"ג כותב, קוצר רוח של משה. משה רבנו פעם ראשונה יוצא ורואה את עם ישראל ומדבר עליהם ואומר להם, תשמעו, הקדוש ברוך הוא, אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, שנחני עליכם. הוא אומר, תצאו. אז הוא ראה את הסבל שלהם, שראה את הסבל, הוא נהיה קצר רוח, הוא רוצה כבר להוציא אותם הרגע. למה עוד שנה? למה עוד חודש? למה עוד מכות? למה עוד זה? יאללה, שנצא כבר. אז הוא עצמו היה מדבר בקוצר רוח. אז בקוצר רוח שלו ראו שהוא בעצמו קוצר רוח, לא קיבלו את הדברים שלו. אז הוא מסביר בקוצר רוח של... ואז הוא חוזר לקדוש ברוך הוא ואומר, הן בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמע אליי פרעה? ומה כותב ראשי? זה אחד מעשר קל וחומר שיש לנו בתורה. כמו, ואביה הירוק ירק בפניה, הלא תקדם שבעת ימים. אז גם כאן, בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמע אליי פרעה? ואני ערל שפתיים. אז הוא אומר, מה העניין פה? שהם בני ישראל לא שמעו, מה הקשר? ישראל לא שמעו, אבל פרעה ישמע. משה אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע הכל. ואתה יודע שעם יהודי, אם אני בא לדבר, אני לא צריך להתלבש איזה תלבושת מיוחדת, או לדבר באיזה שפה עם כל מיני מילים מהוקצעות, וכל מיני אני יודע מה. אני מדבר אליו מלב אל לב, מדבר אליו מהלב, הוא מבין אותי מצוין והוא מקבל את הדברים שלי. אז משה אומר, אתה יודע שאני כבד שפתיים, ערן שפתיים וכבד פה, כבד פה וכבד לשון. ואני מדבר עם ישראל, אז ישראל יודעים שאני מדבר עליהם מהלב ויודעים שאתה שלחת אותי. בכל זאת הם לא קיבלו את דבריי. עכשיו פרעה זה מסרי, מה שמו וזכרו, והוא צריך, אני צריך לדבר איתו בשפה אנגלית ולהביא ולהכין את הנאום ונאום כתוב ולהגיד כל מיני דברים בהתחלה וברשות זה, ברשות הפרזידנט וברשות ההוא. אז איך ישמע אליי פרעה? זה הקל וחומר. הרי ישראל, אז מפה למדנו שישראל לא צריך בשביל להגיד דברי תורה, אני לא צריך כל מיני צעצועים וקשקושים וצלצולים ופעמונים. אתה אומר דברים שיש בהם תוכן, מקבלים את דבריך. אבל אדם שמדבר שטויות, דבר, לא, לא. הגוי, אתה צריך לעשות לו הצגות וכל מיני, אני יודע מה, וכן על זה הדרך. אז זה אומר, זה הם בני ישראל, לא שמעו אליי, ואיך ישמע אליי פרעה. אני סיפרתי לכם, פעם הייתי אברך צעיר עוד, שני קרוב ל-50 שנה, עושה על הישיבה פורת יוסף. בדרך היה מבחן, אז הייתי לומד חושב משפט. אז ישב לידי, לא שמתי לב, היה פרופסור אחד מהאוניברסיטה. הוא נסע מהר הצופים, מהרצאה אחת, נסע לגבעת רם, גמטריה עמלק רם, אז נסע לשם. אז ישב לידי, מה אני יכול להפריע לך? אמרתי, בבקשה, דיברנו. אז שאל אותי, מה אתם לומדים, מה אתם זה וזה. אז שאל אותי, תגיד, אתם לומדים תיאולוגיה? מה אתה עושה? סליחה על הבורות. מה הכוונה של כבודו תיאולוגיה? אמר לי, הרי להבדיל אלף אלפי הבדלות, עם מה שמה וזכרם. תראה מה בינינו לבין אומות העולם. אומות העולם, הכומרים שלהם, מלמדים אותם שם הצגות. איך אתה הולך, איך אתה לובש, איזו גלימה, ומטסים, איזו שרשראות, ואיך תעשה עם הידיים ככה וככה. הוא מוריד את המלאכי חבלה מהשמיים, מוריד אותם וקורא להם ומדבר, וכולם מאמינים בו. אמר לי אחד שהוא היה פעם לא בכנסייה חס ושלום. הוא חזר בתשובה, היה חזן וקונסרבטיבים, שזה עוד, יענו, חולים פחות מהרפורמים. קונסרבטיבים זה קצת, יש להם כאילו מסורת, הרפורמים בכלל.
אז אמר לי, אני בליל כיפור, הוא היה מנגן, לא אזכיר את השם שלו, הוא חזר בתשובה בסוף, היה מנגן שר, מנגן את כאן נדרה, אומר לי, ואני מסתכל על האנשים ואני רואה כל איש ואשתו, שניים שניים איש ואשתו, נחיה אשר איננה טהורה. ואז איך הם, אומר, אני רואה מורידים דמעות. אומר, השתגעתי. אומר, והוא יודע שהכל שקר, זה הוא עושה פה הצגה. אז הוא יודע להוריד מהם. אומר, אחת מהם, בליל כיפור, כתבה לו צ'ק, 25 אלף דולר נתנה לו ביד. אז תתאר לך, הגויים, זה למדו מהגויים, והתערבו בגויים ולמדו מה עשה. הם יש להם רק הצגות. עושים עם הידיים, הכומר, איך עושה, הכל, מעתיקים את הנצרות. איך הנוצרים זה? תראה כמה דיונים יש בפוסקים לגבי לנטוע עץ בכניסה לבית הכנסת, אסור, זה, כי זה מנהגי גויים, ועוד יש כמה, לגבי העמוד, איפה העמוד יעמוד, אדם בחכמי אשכנז, איזה מחלוקת עצומה יש, האם הטבע תהיה במרכז בית הכנסת או בצד, כי זה שוב פעם, הרפורמים העתיקו את הכל מהגויים. אז כיוון שזה מנהג נוצרים, אז כל דבר שהיה מנהג נוצרים, אסור לנו לעשות. כן, משום חוקות הגויים, חוקותיהם לא תלכו. אז אומר, זהו, זה אין בני ישראל, לא שמעו אליי, ואיך ישמע אליי פרעה? מה היה באוטובוס? אז אמרתי לו, אז הוא שאל אותי, נכון, אז שאל אותי מה זה תיאולוג, אז אמר לי שזה הצגה, לדעת האם מלמדים אתכם גם איך להסביר את התורה. אז לקח לי המון זמן, ואני חושב שעד היום הוא לא הבין, אם הוא עוד בחיים. אמרתי לו שתורה לא צריך למכור אותה. יש במשלה, הוא התפעל, מה משלה? כן, זה פרק א', מראש הומיות תקרא, וזה כולל בני אדם. זאת אומרת שימו כי נגידים אדבר, זאת אומרת אני מדבר, אדבר עליכם, אז הוא מדבר זה, אז בראש הוא מיות, התורה לא צריכה מתווך או משווק או יחצן או איזה מישהו שיסביר מה זה, אלא התורה זה תוכן. אז הוא עמד נדהם, לא מבין, אמרתי לו זה עובד, רק ככה זה עובד, תורה שלנו היא תורת אמת. זהו, אז זה הבנת מפה, אז זה אומר איך ישמע אליי פרעה על אותו משקל. עכשיו אומר מה היה אחר כך, ראה נתתיך אלוהים לפרעה. מה העניין אלוהים לפרעה? נתתיך אלוהים לפרעה, פרעה, מראה אומרת, הוא חשב את עצמו בסוף אלוהים ממש. עבודה זרה. הוא היה לא רק עובד עבודה זרה, אלא הוא עצמו עבודה זרה בעצמה. והגמרא מביאה ארבעה היו כאלה. אחד זה פרעה, השני מי זה היה? חירם מלך צור. השלישי, מחשמו נבוכדנצר היה, והרביעי היה יואש מזרע דוד המלך היה. מה היה עם יואש? הרי יואש בן שבע שנים יואש והולכו. אנחנו עוד חודש נגיד את ההפטרה שלו. הפטרה של שבת שקלים. שמה בן שבע שנים יואש והולכו. הרי מה היה? עתליה היא בת של איזבל. התחתן איתה יהושפט, התחתן עם הזרע שלו, התחתנו עם המשפחה של אחאב. עשו שלום, ממלכת ישראל עם ממלכת, אבל הם שם היו עובדים עבודה זרה. ויהושפט היה צדיק, אבל בא הנביא ואמר לו, בהתחברך לרשע, פרץ השם את מעשיך. כיוון שהתחבר עם רשע, גמרנו. אז אחרי זה מה עשתה? עתליה הרגה את כל זרע המלוכה. מה עשו הכהנים? יהוידע הכהן היה שם. לקח את התינוק הזה, הוא היה בן שישה חודשים, יואש, יהואש או יואש, זה אותו אחד, יהואש, לקח אותו, תלה, איפה שם אותו? בתוך תיבה, בתוך בית קודש הקודשים.
אבל כדי שלא, כי הזר הקרב יומת, תלו, עשו, שלשלו חבלים מהחלונות של בית קודש הקודשים, והוא היה שם, וכל יום מכניסים לו אוכל, כמה פעמים ביום, כמה שהוא צריך. ומוציאים אותו מדי פעם לרחוץ אותו או לנקות אותו, שהיא לא תרגיש שלא תדע, כי היא לא תיכנס שם. ואז שהגיע לגיל שבע, אמרו די, עד כעת. עד כעת נוציא אותו. הוציאו אותו, ועשו תוכנית הפיכה צבאית, כולם יחד, והלכו, ואמרו שהיא עתליה תיכנס בית המקדש, יצעקו קשר, קשר, ואז זה היה הסיסמה שלהם, ואז את עתליהו המיתו בחרב, ככה הנביא כותב. אז שימתו את האגורה הזאת והרגו אותה בחרב. אחר כך הוא מלך, הוא מלך. יהוידע היה זקן, נפטר. הבן שלו זה הנביא זכריהו. הנביא זכריהו שנרצח, זכריהו בן יהוידע הכהן. הוא גם היה כהן גדול. אביו היה כהן גדול. עכשיו זכריהו היה כהן גדול. זכריהו היה שם, והנה ביום כיפור רואה שבאו כמה יהודים טיפשים והתחילו להגיד ליואש, איך יכול להיות אתה בשר ודם היית בתוך בית קודש הקודשים שכתוב עליו והזר הקרב יומת, בוודאי שהוא אלוהים. התחילו להשתחוות לו. מי היה שם? היה זכריהו הנביא, עמד והוכיח אותם. לא שמעו לו, המשיך להוכיח. עמד על אבן אחת, היה סלע במרכז הר הבית, עמד וצעק. מיד, מה עשו אלה? הלכו, זרקו עליו אבנים והרגו אותו ביום כיפור. על זה צועק הנביא ירמיה, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא. גם כהן וגם נביא. והפסוק כותב, ולא זכר יואש את החסד אשר עשה אביו אמו. הרי אבא שלו, זה היה, מי זה היה אבא שלו? יהוידע הכהן, זה אבא שלו, הוא הציל אותו. הוא הציל אותו, את יואש. ועכשיו בא הבן הזה שניצל, והוא גרם להרוג את זכריהו. ואחרי זה כמה נהרגו מישראל, הגמרא אומרת, בא נבוזרדן רב טבחים, וראה את דמו מפעפע. אמר להם, מה זה? אמרו לו, דם כבשים ואלים ששחטנו. הביא כבשים, אלים, לא דומה הדם. אמרו לו, לא, זה פרים, אני יודע מה, הביא פרים, הביא עגלים, הביא כל סוגי בעלי החיים. אחר כך אמר להם, לא תגידו את האמת, יהרוג את כולם. אמרו לו, היה לנו נביא, והרגנו אותו, והדם שלו מפעפע. אמר, אז אני יודע לפייס אותו. לקח כהנים, שחט על האבן ועדיין. לקח נשים, שחט ועדיין. לקח תינוקות, שחט ועדיין. לקח אבות ובנים והרג ועדיין. לקח רבנים ותלמידים ועדיין. סוף ראה שזה לא נגמר, צעק צעק, זכרה זכריה, טובים שבהם איבטים, רצונך שאבד את כולם, מיד עמד דמו של זכריה ושתה. והגמרא אומרת על אותו אבן, זו גמרא בקיטין, אותו אבן 94 ריבו, שזה 940 אלף, כמעט מיליון יהודים נשחטו בהר הבית שם, בגלל דמו של זכריה. עד כדי ככה, רבי חיים פלאצ'י כותב, יש הרי קינה בתשעה באב על הריגת יום אחפי, הכבדתי על הריגת זכריה. הוא אומר שלא לומר את זה, כמה שזה מעורר כתרוג. אנחנו לא מזכירים את זה. בפרט יום כזה, יום תשעה באב, הוא יום לא הכי טוב, אז אנחנו יהפך לששון ושמחה. אז זה אומר, מכאן ראינו, מה היה איתו להליך. אז אומר, אז אלה, גם יואש חשב את עצמו אלוהים. אמר לו, נראה, נתתיך אלוהים לפרעה. אחרי זה המכות, מה רצית? כמה זמן היה קיים כל בית מקדש? כמה זמן? היה קיים בית מקדש
בית ראשון 410, בית שני 420. אז אם כן, המכות היה מכל הבחינות, 9 מכות. מכת בכורות זה הקדוש ברוך הוא. אבל היה מכות של מים, דם זה היה במים, צפרדע גם במים וברד. אלה שלושת אלה היה מים. אחר כך היה מכות של אש, באש היה שחין, כך אומר המדרש, שחין, קינים, זה גם כן, זה כמו אש, זה דקר אותם, שרף להם את האור. והערוב, הערוב, הם היו כולם בעלי ערס, כמו נחשים שרפים, אז היה שורף אותם, זה נקרא שריפה. ובברד גם כן היה אש, ואש מתלקחת בתוך הברד, בקרוב יזרוק את זה על האיראנים ועל כולם בעזרת השם, והחיזבאללה איתם וגם החמאס. מה שישאר מים אחרונים זה בשביל טורקיה. אחר כך היה רוח. הרוח הביא שתיים. הרוח הרבה, נשא את הרבה, וגם ברד. אז הברד היה בשלושתם. למה? מה זה מים? מה העניין? המדרש שואל. למה היה צריך להכות בהם במים? היה צריך להכות להם באש, והיה צריך להכות ברוח. אז אומר המים כנגד דור המבול. דור המבול פרע מהם במים. והם אותם נשמות באו במצרים. עכשיו, היכה אותם במים. אחר כך אלה שבאש, אלה היו בדור סדום. ובסדום מה היה? ותרא השם המטיר על סדום ועל עמורה גופרית ואש מן השמיים. בעזרת השם, בקרוב, על סוריה ולובנן וכולם ביחד. פוססו עם הנשק שעליהם. אחר כך, ורוח למה? כנגד דור הפלגה. דור הפלגה ומשם הפיצם כל הארץ. אז הפיץ אותם עם רוח. באה רוח, רוח שערה, לא קרמל ולא קרמלה, לא זה, זה קרמל. אם היו קוראים לזה מסעודה עוד, זה היה משהו. מה קרמל? זה קרמל, זה כלום, זה שטויות ועמלים היה. צחוק, כן. הקדוש ברוך הוא רחם עלינו. מכת בכורות זה הקדוש ברוך הוא. והשם היכה כל בכור. איך היכה אותם? נכנס כמו, הזוהר אומר, כמו אבן השואבת שנכנסת לתוך. אז קולטת את כל הברזלים. עכשיו מצרים, ולא רק מצרים, כל רשע, מאיפה יש לו כוח? עכשיו אלה, המאה ועשרים שיושבים שם, מאיפה הכוחות שלהם? יונקים מהקדושה, אנחנו עושים עוונות, אני אומר על עצמי, עושה עוונות, חטאתי, עוויתי, פשעתי, ואז נותן להם שלטון. כשיבוא הקדוש ברוך הוא שואב מהם את החלקים האלה, זה עכשיו ימי השובבים, זה הזמן. שאז כל מה שיצא מאיתנו, הניצוצות של הנשמות, של הכל, הוא יקבץ, מקבץ, נדחה עמו ישראל. חיל בלע ויקענו, מבטנו יורישנו אל. לילה ליל שישי של שובבים, צריך להתעורר. אז זה אומר, זה עושה כך, ככה עשה מכת בכורות. הנה מסע מצרים, הנה השם רוכב על עב קל. הוא בא מצרים, מה קרה שמה? ונעו אל אלי מצרים מפניו. העבודות זרות שלהם, ממה הם חיים? מניצוצי קדושה. נכנס הקדוש ברוך הוא במצרים, כל הניצוצי קדושה, כך כותב רבי שמשון מאוסטרופולי, אבל המקור זה בזוהר. הזוהר כך כותב. למה אמר להם, אין דעתי מתקררת עד שארד, אני בעצמי, אני בכבודי, אני בגדולתי, אני בקדושתי, אני השם, אני הוא ולא אחר. למה? היה שם ניצוצי קדושה שמקווה מחטא אדם הראשון נמצאים שם. אי אפשר, אין כוח ביד בשר ודם לאסוף אותם. מי שיושב פה ישן. כבר נהיה זימון. כן, הכוס של ברכה. אז
אם כן, בקיצור, תרגע, תרגע, תרגע. אז בקיצור, הבנת? אז יבוא הקדוש ברוך הוא, קולט אותם, ואז ממילא נשארו עם הקליפות, כך לשונו של רבנו ארי, ונשארים הקליפות בגרים מתים. כל החיים שלהם זה מהקדושה. והזוהר כותב בפירוש, אם היינו יודעים כמה יצר הרע רודף אחרינו להחטיא אותנו, חסדי שלום, למה? כי הוא רודף אחרי החיים שלו, כי אין לו קיום רק מהנשמות שלנו. אז אם לא יהיה יהודי שייתן להם כוח, לא יעמוד. מה כתב המדרש? היה מעשה שפעם אחת נכנס לתוך יער, נכנסו הקורטי העצים. באו עם עגלות מלאות, מקושים, גרזנים, פטישים, מסורים, התחילו כל עצי היער מרתטים. עמד עץ אחד זקן מכולם, אמר להם, תקשיבו, תקשיבו, אם אף אחד מאיתנו לא ייתן להם ידית, יד, הם לא יוכלו עלינו, כי כדי לעצור המקושים צריך ידית ברזל. ידית עץ, היום לכן עושים הכל פלסטיק, הבנת? פלסטיק, אז זהו, אז זה הסימן הוא שאנחנו זה אומר מכת דם. עכשיו שאלו המפרשים, היה מכת דם והמצרים שילמו כסף, דמים תרתי משמע, שילמו מטבעות אדומות, זהב, בשביל כוס מים. מה יש למצרי עם כוס מים? הרי המצרי הוא כולו שותה דם, כל יום הוא שותה דם. מה זה בשבילו לשתות דם? שישתה דם? זה המפרשים שאלו, ותרצו. כן הפסוק אמר, ויבאש היאור. הרי היאור זה לא ים סוף. יאור זה אגם הנילוס, זה מים מתוקים, זה נהר. זה הנהרות שבאים מגרוזיה ומטורקיה ומלובנן ומסוריה, יורדים ומגיעים עד שמה. והנילוס, הנילוס בסוף יורד באפריקה, שמה שטחים עצומים. זה מים מתוקים. המים המתוקים האלה הסריחו, כי כל הדגים שהיו ביאור הסריחו, אז המים אי אפשר היה לשתות אותם. מסוכן לציבור, משרד הבריאות המסרי הוציא צו, אסור לגוע במים, זה מפית מחלות. לכן כך עשה להם הקדוש ברוך הוא. ועד ספר דעה על המבא, ספר דעה, הגמרא אומרת, ציפור דעה. תחלק את זה לשתיים. ציפור שיש לה שכל, היא יודעת להגיד שירים, מקרקרת, משבחת את השם. מה זה ציפור דעה? למה הביא להם את זה? אומר, בגלל שפרעו אמר, לא ידעתי את השם, וגם את ישראל לא אשלח. תקרא את המדרש, הוא אומר, מעולם לא שלח לי מכתב, ואפילו לא לשנה החדשה, ברכה לשנה החדשה, ולא ליום הולדת שלו, פרעו עושה יום הולדת. אז לא שלח לי אפילו מתנה, ולא בונבוניירה, אני לא מכיר אותו. מראה, לא ידעת, עכשיו תדע, למען תדע. ספר שהביא בכל הארץ. אמר לו, ומשארותיך. מה זה ומשארותיך? רבותינו אומרים, זה המילה הכי ארוכה בתורה, בספר תורה. כמה אותיות יש? מוישה, כמה, איפה מוישה? הוא לא פה, נשמתו פה. כמה אותיות יש במילה ומשארותיך? זה המילה הכי ארוכה בספר תורה, שתדע. עשרה, יפה. עשר נקודות מגיע לך. אז אומר, ומשארותיך, כותב רבי יעקב הלוי, אבן ספיר, תשמע, יש ספר, שמעת עליו? ספר מסעות אבן ספיר. וסומכים עליו הרבה, לענייני הלכה אפילו. מנהגים והלכות. הוא היה לפני איזה 400 שנה יותר. הוא הסתובב בכל הארצות, גם באפריקה. קראו לו רבי יעקב הלוי, אבן ספיר. אז הוא כתב מסעות אבן ספיר. הוא מתאר
שהוא היה בתימן. היה גם בתימן שם, גנבו לו מסכן את כל הכסף, ואחר כך התחקה על כל מנהגי התימנים, שהם עוד מזמן בית ראשון, וכתב אותם, הכל הוא כתב אותם. סומכים עליהם להלכה, סומכים עליהם להלכה. אחר כך היה גם במצרים. כשהוא היה במצרים, הוא מספר, וראו לי שם, ראיתי 4 צפרדעים, מהצפרדעים שנשארו מזמן משה רבנו. והוא מתאר אותם, כל צפרדע, קומתו 4 קומת אדם. זאת אומרת, תיקח אדם 1.80 מטר, כפול 4, כמה זה? 7 מטר פלוס, כן? בין 7 ל-8 מטר, כל גובה של צפרדע. אומר, תאר לך, אלה הצפרדעים היו שמה במצרים, הרביצו בפרעו ונכנסו לתוך התנורים. אז איזה תנור היה? ענק. הבינותה? כן. זה אומר, מכאן תדע כמה העניין זה. אחר כך אמר לו, הנני משליח בך. מה זה משליח? משלח. למה אמר משליח בך? אין מילה כזאת עוד בתנך תחפש, משליח. משליח בך? אלא אומר, יש פה רמז. משליח, תהפוך את האותיות, יהיה למשיח. אמר לו, חכה, זה רק דוגמית נתתי עכשיו למצו. אבל כשיבוא משיח, לפני שיבוא משיח, הקדוש ברוך הוא ישלח. מה זה? כי מצאתך מארץ מצרים. הראינו נפלאות. רבי שמעון בר יוחאי אומר, למה אמר נפלאות? הראינו פלאות. אומר, נון פלאות, פי 50 ממה שהיה במצרים. אז אמר לו, זה כעת, מה שהבכה יתערוב, זה רק דוגמית. מי יודע איזה תננים, איזה חיות יש לו לקדוש ברוך הוא, מאיפה יוציא אותה, מתחת האדמה. הרי יש באדמה שלנו, תראה זוהר, פרשת ויקרא, דף ט'. הזוהר שמה אומר שהארץ יש 7 ארצות. זה 7 קליפות, כמו קלפי בצלים, גדלי בצלים. כדור הארץ הוא עשוי משבעה כדורים. ושמה יש אנשים שזורעים וחורשים, ויש להם שמש משלהם, אבל אין להם את השמש שלנו. ושמה אנשים עם 2 ראשים, כמו שמובן בגמרא, במנחות. זה היה מעשה שמה, בא אחד לימוד, שאל את רבי, מה דין אם אחד, בכור שנולד, והוא נולד עם 2 ראשים, האם לוקח כפול, לא, אפילו לא בכור, סליחה, לוקח כפול או לוקח אחד? אז אמר לו, איזה שאלות אתה שואל אותי, מה? מישהו קורא לך בחוץ, יענו, צא מפה, אמר לו, יצא בעדינו. יצא, עוד לא יצא, נכנס אחד, אמר הרב, יש לי שאלה, מה השאלה? אמר, נולד לו בן בכור, והבן הבכור הזה הוא עם 2 ראשים. האם צריך לתת לו רק 5 שקלים על ראש אחד או על 2 ראשים? האם הולכים אחרי הראש, נכון? פדיון בכור, פדיון הראש שלו, או זה. אז אמר לו, תחזור, הנה, יש מקרה כזה. אז התוספות שם אומרים ששלמה המלך, פעם אחת השמדי, הוא אמר להשמדי, מה הכוח שלך? אמר, אני הושיט, תרשה לי, הושיט אצבעו, הוציא אחד מתחת האדמה עם 2 ראשים. ונשאר האיש הזה אצלו, אצל, אמר, לא רוצה לחזור. נשא אישה, הביא 7 בנים. כל הילדים היו רגילים. השביעי עם תסמונת 2 ראשים. אחרי זה מתו האחים, מת האבא, הוא ביקש כפול. ביקש, זהו, ירושה כפולה, אמר אני דאבל. אז באו אצל שלמה, הם רבו איתו. באו אצל שלמה, אמר בסדר, אני אבדוק את העסק. לקח מים חמים, שפך על ראש אחד, הראש השני צועק. אומר, למה אתה צועק? אומר, כואב לי, שורף לי, שורף. זה אתה, זה אותו אחד. אז אתה אחד. אז אם כן, אתה לא עושה לעתיד לבוא. מי יודע מה יהיה, מה יעשה להם. אך אמר, ושמתי פדות בין עמי ובין עמך.
זה פדות, כתוב חסר וב. למה חסר וב? תקשו, המדרש מקשה. הרי יש בתהילים, הפסוק הזה, איפה? איפה? לפני זה. פדות שלח לעמו ציווה, שכחת במנחה של שבת. ציווה לעולם בריתו. פדות זה עם וב. שמה לעתיד לבוא עם וב, יעקב אבינו יבוא, אליהו הנביא יבוא, מה יהיה, איזה שמחה תהיה. ולכן אמר, חיל ישראל עם אדוני והרבה עמו פדות, והרבה עמו פדות, הרבה, יהיה, למה? זה זכות יעקב, יעקב יש לו וב, וגם יוסף הצדיק, עכשיו אנחנו בימי השובבים, אז הוא השישי. אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון ויוסף. יוסף זה הלילה ליל שישי, יש עניין ללמוד תורה הלילה, על ידי זה התחפרו לנו כל העוונות. וממילא יהיה פדות, שלח לעמו, מה יהיה? ציווה לעולם בריתו. הברית קודש, בעזרת השם, הכל יכפר לנו. רבותיי, ידידיה אוסף צדקה לתלמידי חכמים עניים, עסקו לחיים טובים ובצורות טובות. בחנניה? בין הקשי העמי הרצה הקדוש והפיר זכות ישראל. לפיכך הרבה להם תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, וגדיל תורה.